טוב לכם. היועץ המשפטי לממשלה מתייחס הערב בפעם הראשונה לחקירות ראש הממשלה ואומר כי ישקול את חשיפת הקלטות משיחות מוזס ונתניהו. היועץ מנדלבליט מדגיש כי כל הגורמים פועלים רק משיקולים מקצועיים ומצדיק את ההמתנה לחקירה גלויה בפרשת 2000. הנה הדברים שאמר מוקדם יותר הערב. קיבלנו כולנו החלטה אסטרטגית, הכרעה אסטרטגית שלטעמי הייתה נכונה מאוד, והיא להתקדם בפרשה 1000, למצות אותה ולהגיע לזמן הנכון להיכנס לפרשה 2000. התביעה הכללית במדינת ישראל שאני מופקד עליה היא עצמאית ובלתי תלויה, תהיה אשר תהיה זהותו של הנחקר. אני מודע גם לכובד האחריות הקרוב בקבלת החלטה בתיקי החקירה הקשורים לראש הממשלה. על פי חוק זו הסמכות שלי. בכוונתי גם לשקול בבוא העת את סוגיית פרסום הקלטות במלואן בנקודת הזמן הנוכחית, מוקדם עדיין להכריע בנושא, מאחר שפרסום כאמור יפגע ללא ספק בחקירה שעודנה מתנהל בשעות אלה. אז כך מנדלבליט הערב. תמר אלמוג מצטרפת. לא שמענו את היועץ המשפטי לממשלה מתייחס לחומרת החשדות ומה הסיכוי שאכן ישקול בחיוב את פרסום הקלטות? אכן מיכל, אז ביחס לחלק הראשון על חומרת החשדות, אמנם היועץ לא מדבר על כך מפורשות, אבל הוא מתייחס לדברים אחרים שאפשר ללמוד מבין השורות. וכך הוא אומר, השיקולים הם שיקולים ענייניים בלבד, סגרנו את החלון ברחוב סלח הדין במשרד המשפטים, ואנחנו לא שומעים את הקולות מבחוץ, אסור לנו לשמוע את הקולות מבחוץ. וכאן מיכל, היועץ בהתייחסות מאוד חריגה אומר, יש אנשים שמנסים לתפוס טרמפ, לעזור לנו לנהל את החקירה, ואנחנו אומרים לא תודה, אסור לנו להקשיב לקולות האלה. כששואלים אותו שאלות לפני ואחרי הנאום שלו, הוא אומר כך שהחקירה מתקדמת לסביעות רצונו, היא תסתיים מהר ככל האפשר, הוא אומר, וכאשר הוא נשאל לגבי קרבתו לראש הממשלה מתוקף תפקידו הקודם כמזכיר הממשלה, הוא מגיב במילה אחת, שטויות. ועוד אומר היועץ על החקירה עצמה, וזה הנושא המעניין לא פחות. הוא אומר, כפי שפרסמנו במבט, שהחומרים בתיק 2000, בתיק ההקלטות, היו קיימים קודם, והוחלט לחכות איתם, כי ההנחה הייתה שהסערה הציבורית שתפרוץ, ובאמת פרצה, תפריע לחקירת התיק השני, תיק כתובות ההנאה, וכרגע חוקרים את שני התיקים ביחד. ולסיום מיכל, פרסום ההקלטות, כפי שציינת, היועץ אומר שהוא בהחלט ישקול, אבל כרגע לא, כי זה, הם חוששים שזה יביא לפגיעה או לשיבוש החקירה. עוד ידובר, המשך יבוא. תודה, תמר. ובעניין הזה, מול ידיעות אחרונות, נוני מוזס נחקר היום בפעם הרביעית. למצד הנחקרים מצטרף